פעמיים בשנה בחברון יש משהו שנקרא חריג יהודי. חברון זה עיר מאוד מאוד בעייתית, עם מרקם חיים מאוד מאוד מסובך בין היהודים שחיים שם, המתנחלים, לבין הפלסטינים שחיים בעיר. ופעמיים בשנה, בסוכות ובפסח, יש מסה של 5,000, בין 5,000 ל-10,000 אנשים שמגיעים לחברון, ובערב כולם הולכים להתפלל במערת המכפלה. צהל, בשביל להבטח את המתנחלים שיוכלו להתפלל במערת המכפלה, צריך לתפוס בתים של פלסטינים. שכשאני אומר לתפוס בתים, זה אומר שבאים קבוצה של 4 חיילים, דופקים על הדלת, נכנסים לבית, מפרידים את שמים את כל הבני משפחה בחדר אחד, ובעצם יושבים להם בתוך הבית במשך תקופה של בין יומיים לשבוע. והיתרון של הבתים האלה, שהם בתים מאוד מאוד גבוהים, הם בעצם צופים על כל הקטע הזה של הציר, בשביל להבטח אותו. הבתים האלה זה העיניים של, זה העיניים של הכוחות בשטח. יש סיורים בשטח, יש ג'יפים, יש פטרולים, ואנחנו יכולים להגיד להם מלמעלה מה קורה בכל רגע נתון. ותוך כדי שאנחנו יושבים על הגג, אחרי שכבר תפסנו את הבית, אנחנו יושבים על הגג, מסתכלים על מה שקורה למטה. והיה איזשהו סיור שהגיע לאזור, ופתאום אני שומע בקשר קריאה על אבנים. ואנחנו מנסים להסתכל, ואני קולט שיש בריבה של אבנים בין כמה חבר'ה מתנחלים שהתחילו לזרוק אבנים על חלונות ראווה של אחת החנויות שיש שם. הם זורקים אבנים על החנויות, היו איזה שניים, שלושה חבר'ה פלסטינים שהתחילו לזרוק עליהם אבנים בחזרה. החיילים מגיעים לשם. עכשיו, החיילים מגיעים לשם, הפלסטינים קולטים את החיילים מגיעים, הם כמובן בורחים, הם לא רוצים להסתבך עם הצבא, כי יכולים לעצור אותם, ואחרי זה זה... המתנחלים נשארים שם, קולטים את החיילים, ועכשיו הם במילא התחילו לזרוק את האבנים על החלון. אז מה אכפת להם? והם ממשיכים לזרוק את האבנים על החיילים. החיילים קוראים בקשר, זורקים אלינו אבנים, מה קורה? ואנחנו צריכים להגיד להם בקשר, יש חבורה של כמה חבר'ה מתנחלים, תסתכלו על הסמטה לידכם שזורקים עליכם את האבנים. והם, תוך כדי שהם זורקים את האבנים, הם קולטים שמשהו קורה בקשר, מתחילים להתחפף מהרחוב. אז המתנחלים בורחים מהרחוב, החיילים נשארים ברחוב, לא קולטים מי זרק עליהם את האבנים, מתחילים להיכנס לתוך השכונה הפלסטינית בשביל לחפש את הילדים. וכל הפלסטינים בורחים לתוך הבתים, והם פשוט מתחילים לפשוט, נכנסים לתוך הבתים של הפלסטינים שגרים שם, אנחנו שומעים את הצעקות, גם בקשר וגם ברחוב, מי זרק את האבנים, מתחילים להוציא אנשים החוצה, ובינתיים המתנחלים שהתחילו את כל הבלגן, ושהם אלה שזרקו את האבנים על חיילים, כבר היו בדרך למערת המכפלה.